שובה ישראל עד השם אלוקיך כי חשלת בעווניך. רבותיי, כישבון זה כישלון. עוון זו לא דרך חיים. יש אנשים קוראים לחיי הוללות דרך חיים. עוון זה כישלון. תדע לך, כשלת בעווניך. אנשים חושבים, תשמע, כל אחד עם הבחירה שלו, בחירה. יש אנשים שבוחרים גם להתאבד. זו גם בחירה. הוא לוקח אחרון אקדח, זה בחירה. אבל זה בחיר רע. בחרת ברע. הרי אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. במה אתה בוחר? ברע? אתה בוחר במוות? רשעים בחייהם כרועים מתים. רבותיי, אני אומר לכם, זה לא בגלל ש... תשמע, שתפו לך את המוח, את הדוס, את הכבוד הרב, את הדוס, את המגיל קטן, אמרו לך, עשו, עשו. לא, אח שלי. אם אני מכיר מישהו ששתפו לו את המוח, זה בעולם החילוני בחוץ. אנשים שטופי מוח. הדת ככה והדת ככה. מאיפה אתה יודע? בדקת אותה פעם. לא אמרו בטלוויזיה. אז מי חי משטיפת מוח? אני או אתה? אני רואה אנשים, רבותיי, שתופסים את הילדים שלהם, לא נותנים להם ללמוד תורה. נלחמים איתם מלחמת חורמה. הם אומרים להם, תשמע, אם תהיה דתי, אתה תעף מהבית, אני לא רוצה לראות את הפרצוף שלך. זה לא שהם רעים. הם לא רעים. הם פשוט שטופי מוח. הם בטוחים שאם הילד שלהם נהיה דתי, הוא הלך לאבדון. וזה כל כך מטורף. אני נמצא בתוך הישיבה. אני זוכר איך הבחורים היו נראים לפני ואיך הם נראים אחרי. הרי אני חי את המציאות. אני רואה מה נעשה ברחובות. אני רואה את האנשים מתבוססים בסחי ומאוס, בתינופת.